לחשוף את הפנים האמיתיות של מי הם מקימים, מי הקים את מדינת ישראל, את התאגיד הזה, ומי שולט על מדינת ישראל. אנחנו רואים כאן את עידן עופר, זה עידן עופר, זה אייל עופר. כאן אנחנו רואים את סמי עופר. סמי עופר, השם משפחה שלהם אגב הקודם היה הרשקוביץ. כשמשנים שם משפחה לגמרי, שמוחקים את שם המשפחה הרשקוביץ, אגב שימו לב, אני יודעת מהמשפחה אצלי, אבא שלי תמיד אמר, את שם המשפחה שלי צריך לשמור, כי זה האבא שממשיכים, נכון? אנחנו תמיד ממשיכים וצריכים לשמור על השם משפחה שלו, בדרך כלל הבנים צריכים לשמור ולא הבנות, כי הבנות מתחתנות ושם המשפחה. וברגע, ואני רואה שבבריטניה יצאה המלצה, לשנות את שם, ברגע שיש הרבה מאוד טרור סביב אותו משפחה, והם נמצאים, הם עשו פשעים, שיהיה מאוד קשה לעלות אליהם ברגע שמוחקים את שם המשפחה הקודם, ונותנים שם משפחה חדש, וזה מה שהם עשו. שימו לב, זה לא רק סמי משנה את שם המשפחה, גם יהודה אח שלו, שמואל אח שלו קוראים לו, שניהם ביחד מקבלים החלטה למחוק את הרשקוביץ לגמרי, ולקרוא למשפחה שלהם עופר. זה לא משהו רגיל, זה משהו שצריך עוד לחקור פנימה ולהבין את התולדות של הדבר הזה. הם נאצים, אוקיי? הם לא יהודים, הם נאצים ממש ככה, הם סוגרים עסקה, הם נפגשים ב-1937 עם אייכמן, כאן בישראל שהם מחופשים לעיתונאים, אוקיי? סמי עופר יוצא אגב ב-1999, יוצא ואומר, הכל שלנו, מהיום הכל שלנו. למה הוא אומר הכל שלנו? כי הם השתלטו על החברה לישראל. החברה לישראל זה אחד מהתאגידים הכי חשובים לנו. החברה לישראל מחזיקה את כל האוצרות שלנו. כלומר, כימיקלים לישראל, הגז, המים, הכל יושב תחת החברה שנקראת החברה לישראל. מי שמקים את החברה לישראל, בזמנו ב-1968 נוכל לראות את רוטשילד. רוטשילד מקים את החברה הזו, הם עושים שם הונאות על הונאות, יוצא דוח מבקר המדינה ב-1970 ומשהו שקובע שיש פה הונאות של משקיעים בכספים, והוא מבקש לעצור את זה. יש את לימון שמתערב וגם מוציאים את רוטשילד מתוך ישיבה בצרפת ואומרים לו שהוא חלק מההונאה והוא כועס מאוד על זה. והוא כועס על זה שמזכירים את השם שלו בתקשורת, והם מצליחים בכל זאת להשתיק את הפרשה הזאת, ומי שנכנס לכלא ל-15 שנה זה רואה חשבון שעבד שם. זה הסיסטם, זו עבודה שלהם תמיד. הם אלה שלוקחים את הכסף, עושים את ההונאות, ודרך הצינורות שלהם, דרך העובדים שלהם, הם בסופו של דבר, העובדים הם אשמים, הם נכנסים לכלא והם משלמים את המחיר. ואם אנחנו נשאל בצורה הכי פשוטה, הרמת מסך, מה זה הרמת מסך? אם היו עושים הרמת מסך לחברות האלה, לכולם, בלי יוצא מן הכלל, היו רואים שיש פה הונאה אחת גדולה של 3 אנשים ששולטים בכל החברות. הם המאשימה, הם אלה שמאשימים, הם אלה שנאשמים, הם אלה אבל הכל זה אותן אנשים, אתם תראו את זה, אני פשוט אספתי ראיות כאלה שתחזיקו את הראש, תגידו, מה? איך יכול להיות? כל מה ששופט היה צריך לעשות זה הרמת מסך, מה שאני עשיתי. הרמת מסך זה להוציא את התיק תאגידים של אותה חברה ולראות את ההיסטוריה ולראות מי מחזיק שם באמת בבעלויות. תאגיד זה דמי אדם, אוקיי? תאגיד זה חברה שנותנים לה מספר, אנחנו תאגידים, אנחנו נגיע גם לשלב הזה שאני אסביר מה זה תאגידים בעצם. זה דמי אדם, ואורגנים, הם המציאו עוד פטנט שנקרא אורגנים פנימיים, כלומר זה האיברים הפנימיים של אותו תאגיד. מה זה האיברים פנימיים? הכל זה חיקוי למקור, הכל תזכרו תמיד, חיקוי למקור. הקדוש ברוך הוא הביא אותנו, הוא הבורא, אנחנו הנבראים שלו, אנחנו למעשה בן אדם, יש לנו איברים פנימיים, יש לי אחות, יש לי אותו הדבר, אותם מילים, הכל זה חיבוש מילים. איך שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הם למדו אחד לאחד והם עושים את אותן הפעולות. יופי. אתם זוכרים את 1917, הצהרת בלפור, אנחנו מדברים על הצהרת בלפור זה בלפור. בלפור היה פקיד בממשלה הבריטית. הממשל הבריטי מעביר לידיו של רוטשילד את המנדט על ארץ ישראל. להקמת בית לאומי לעם היהודי בארץ ישראל, so called, בואו נשים לזה שנייה סוגריים ונבין מה קרה פה.
1917, זוהי שנה שהיא מאוד קריטית עבור העם היהודי, אנחנו לא יודעים את זה עדיין, מסכנים, כל אחד נלחם פה, באמת אנחנו רואים, אני קראתי ספרים מ-1881 על מה שקרה כאן, 1800, לפני 1917, 1881, רוטשילד מגיע הנה לזיכרון יעקב ומשתלט כאן על כל השטחים שלנו. משתלט זה אומר, עושה עסקאות שנקראות עסקאות שחלוף, יש לו חברה, הוא נותן מניות לעיקרים בחברה ומקבל את השטח שלנו שמחזיקים בו העיקרים, שימו לב, זו נקודה מאוד קריטית. ב-1917 שהם מכריזים בהצהרת בלפור שהארץ הזאת ניתנה לעם היהודי, זה אחרי שרוטשילד שולט כאן כבר ב-90% מהקרקעות, אוקיי? שרוטשילד שולט כאן ב-90% מהקרקעות, ואז אנחנו רואים את זה. למה הוא נותן את זה לרוטשילד? למה אף אחד לא קם ושאל, רגע, למה רוטשילד צריך לקבל ולהקים לנו את העם היהודי? בזמנו ב-1897 היה בבאזל מה שנקרא כנס לציונים. אתם מכירים, יודעים מה זה ציונים? נאצים, ציונים. הם למעשה יחד עם הרצל בזמנו, הם מחליטים להקים כאן את מה שנקרא האוצר. איפה אנחנו מכירים את השם האוצר? האוצר, איפה יש לנו אוצר? אוצר של מדינת ישראל בממשלה, נכון? מחלקה שנקראת אוצר. מה זה אוצר? האוצר זה כל הכספים שלנו. כל הכספים שלנו. נכון שאנחנו חושבים שהאוצר שייך לנו? הכספים, כל עסקה שעושים מגיעה לשם וזה שלנו, ככה סיפרו לנו? לא. זה מגיע לשם. לממלכה המאוחדת, ורוטשילד מנהל את הכל. רוטשילד מוגדר, אני אראה לכם מסמך כזה, אני צילמתי אותו בעבר ואני נעלה אותו גם. רוטשילד הוא אצלנו, הוא שר האוצר. כל מה שמראים לכם, הכל בובות. הוא שר האוצר, הוא מופיע כשר האוצר, אוקיי? הוא מקבל את המנדט 1917, אבל רגע, 1917, אז למה רק ב-1948 הכריזו על מדינת ישראל? יש לנו פה 20 שנה. מה קרה לנו בדרך? איפה היינו 20 שנה? תעביר את השקף הבא, בואו נראה אם... מה? שואה, לא? יפה, יפה, היה לנו את השואה, מלחמת העולם השנייה והשואה, גם מלחמת העולם הראשונה. מה שקורה כאן בשלב הזה שהוא מקבל, נסגרת עסקה מאחורי הקלעים בין בריטניה לגרמניה. בריטניה, הממלכה המאוחדת, לוקחת שטחים מגרמניה בטענה שהם ניצחו במלחמה ביניהם. יש את ההסכם, זה נקרא אם אני לא טועה, הסכם, שכחתי את השם שלו, הסכם ורסאי, הם לא מפרסמים את ההסכם הזה, זה הסכם דיסקרטי, ויש הסכם שנקרא הסכם אינטרסים. יודעים מה זה הסכם אינטרסים? הסכם אינטרסים, כמו השם שלו, סחורה תמורת דם יהודי. סחורה תמורת דם יהודי. ואז אנחנו רואים את השואה. השואה, מה קרה לנו בשואה? בשואה הם באו והם רצחו כמה מיליונים של יהודים, זה הדם תמורת סחורה. אבל שימו לב מה קורה כאן בישראל, אצל בן גוריון ב-1953. יש הסכם שנקרא, וככה הוא פותח את הספר שלו, הסכם שנקרא הסכם שילומים. שילומים, מה זה הסכם שילומים? הסכם שבו גרמניה מפצה אותנו. את מי היא מפצה? על השואה, על הדם היהודי. למי נותנת כסף? בדיוק, הסכם שילומים של מיליארדים, שעובר מגרמניה לידיים האלה הנאציות, שאלה שעשו לנו את השואה, והם יושבים שם, הם יושבים אצלנו בממשלה. הם אלה שלכאורה אמורים להגן עלינו. איך הם יכלו להסתכל על אותם קורבנות בעיניים, אתה יודע, זה מזעזע, ולקבל עליהם כסף. היו התנגדויות רבות, אגב, מה שאנחנו רואים כאן, אנחנו רואים הפגנות, שם היו אותו דבר, היו הפגנות נגד ההסכם הזה. איך הם לוקחים כסף למעשה על דם. אז זה בדיוק ההסכם של סחורה תמורת דם. תעביר רגע את המצגת. אצלם דם הוא הערך. מסחר. אפשר הערת ביניים? כן. אבל אני יודעת גם שהסכם השילומים זה לתת לאנשים הפרטיים שעולים לשואה. חכים. לא. רגע. זה אפילו, את יודעת, מרוב שאם זה לא היה כזה עצוב, זה באמת היה מצחיק. זה לא הגיע
לא, מה שקורה יוצא תשקיף של בנק מזרחי, גם לשם הגענו. בנק מזרחי מוציא, איך זה נקרא? לא, הוא מוציא ממש, לא, חקירה ממלכתית לכל הנושא שנקרא קורבנות השואה, כל הרכוש שלהם, אוקיי? הם מוציאים את זה, הם רואים איפה הרכוש של כל הקורבנות נמצא, הם עושים איסוף של הרכוש, והם שמים את כל הרכוש, גונבים אותו, לוקחים אותו. והם מצהירים אגב בתשקיף שלהם, שהם לא קיבלו תביעות עד היום. אולי אנחנו נהיה התביעה הראשונה שנתבע את מה שמגיע להם. אוקיי, 1923, אגב, אתה יודע, דבר נוסף מאוד חשוב, יש עמותות, חוץ מהחברות שאנחנו נדבר על מה זה תאגיד ואיך זה עובד, אבל יש עמותות שמחזיקות כאן את כל האוצרות שלנו ואת הדברים הקדושים שלנו וגם לשואה. הם מקבלים מהעולם, מכל העולם, יהודים בעולם, מקבלים הרבה מאוד תרומות, הרבה מאוד כסף תרומות, והם גונבים את הכסף. זה לא כסף שהולך באמת לעשות שום דבר, אוקיי? ממש. תראו את זה, זה מדהים. 1923, אוקיי. זה... רק אשחיל מילה, 1921, משתוללת פה מלאריה שהם פיזרו, 1921 הם מקימים את חברת טבע ועוד המון חברות של הקבל, המון. 1921 הייתה שנה נורא חשובה. 1921. כן, שנתיים לפני זה. גם השקם הוקם לפני, כן. כאן למעשה החברה הראשונה שלמעשה, כתוב פה החברה הראשונה שמקימים בארץ ישראל, זה לא החברה הראשונה שמקימים בארץ ישראל, אלא זו החברה שלמעשה מתחילה לסחור בנו, אוקיי? שימו לב, 1923, חברת החשמל, לא קוראים לה חברת החשמל דאז, קוראים לה תחנת כוח, צ'רצ'יל, אוקיי? ראש ממשלת בריטניה, הוא מקים תחנת כוח אחד לאחד, כמו שיש בלונדון, הוא מקים אותה כאן בארץ ישראל. וכאן החברה שמקיימת זה צ'רצ'יל מקים, חברים, 100 השנים הבאות, 100 השנים מ-1923 עד 2023, שזה היום, זו השנה שלנו, 2023, 100 השנים הם 100 השנים שעם ישראל לא מבין ולא יודע, שהוא שבוי, שיש מלחמה שמצהירים עליה, הם מצהירים על מלחמה מרצון, יש מלחמות, יש תופת, יש מה שנקרא דם יהודי והרבה דם יהודי נשפך כאן, רק בגלל דבר אחד, שמי שנמצא למעלה, מי שעשה את הדבר הזה, זה גרמניה. הממלכה הבריטית, המלכה ויקטוריה, זה מתחיל משם, המלכה ויקטוריה שהיא נותנת את הפקודות, היא נשואה לגרמני, אוקיי? והכל זה גרמניה ששולטת על עם ישראל. מתי נסגר ההסכם הסופי שגרמניה חותמת עלינו? ושימו לב, גרמניה זה האויב. גרמניה זה יוצאת פקודה שאסור לעשות עסקים עם האויב, כלומר, והכל נעשה בשקט, מספרים בינתיים, מתיחים את דעת הציבור לדברים אחרים. יש לכאורה כנסת שמתפקדת, ואני רואה שם שיוצאות באמת, כאילו, ואנשים צועקים מתוך זה, ויש דם, ויש פיצוצים, תבינו, זורקים רימונים שם בתוך הכנסת, בתוך הממשלה, מגיעים אנשים מבחוץ, מבינים שיש כאן תופת. זורקים רימונים, והם הכל עושים בשקט. נגנב נשק שלנו, מדווחים על זה. יש אפילו חברי כנסת שאומרים, ממש ברחל בתך הקטנה הם צועקים, הם אומרים, למה אתם לא יוצאים לעם לספר שמי ששולט עלינו זה בעצם האויב שלנו? ואף אחד לא מדבר, כולם בשקט. בתקשורת מדברים איתכם על משהו אחר, למה? כי יש השתלטות על המוסד מבפנים, מתוך הבית. מה שעושה רוטשילד, הוא כבר למעשה קנה שליטה על הכל. כשאנחנו נראה שנגיע לשלב של החברות, אנחנו נבין שכל החברות שאומרים לכם הפרטה, בנק לאומי, כל החברות נמצאות בידיים פרטיות, הכל עבר לגרמניה, אנחנו לא שולטים פה בשום דבר, הנשק שלנו כבר מזמן, יש לי הסכם שמראה ממש איך עופר עושה עסקאות מאחורי גבינו ומוכר נשקים שלנו לצד השני. לגרמניה. זה פשוט מזעזע. ב-1923,
צ'רצ'יל עושה הסכם. ההסכם שצ'רצ'יל עושה, הוא לוקח את רוטנברג, אני לא יודעת אם שמעתם את השם רוטנברג, יש לנו את פנחס רוטנברג ויש את הבן שלו שממשיך. הוא חותם איתו על הסכם שאומר, התחנת הכוח הזאת, אתה תנהל אותה, הוא ינהל את התחנת כוח, יש לו אחוזים ומניות בתחנה, עם מענקים וטובות הנאה, תמורת זה שהתחנה הזאת תחזיק לנו את העם הפלסטיני. פלסטין לא משלמים לחברת חשמל, פלסטין לא משלמים שום דבר, מי שמשלם, העם היהודי משלם וזה מחזיק. מה הכי גרוע? חברת החשמל מקימה ועושה הסכם, חברת החשמל באמצעות אפרים רוטנברג, עושים הסכם עם מה שנקרא תאגיד מדינת ישראל, ואנחנו מעוברים אליהם בסטוקים. מה זה סטוקים? מתחילים לסחור בנו בסטוקים. כלומר, כל אדם שנולד, האמא הופכת להיות המודיעה שלו, האמא מודיעה, הם מקבלים את הכסף כמובן, זה אומר בריטניה מקבלת את הכסף, ואנחנו הופכים להיות תאגיד. זו הקרן שעליה אני מדברת, זו הקרן שבמשך שנים סוחרים בנו, אנשים בגיל 50 היום כאן באזור שלנו, מעורכים בקרן בסביבות המיליארד, שיש להם לפחות מיליארד שקל בקרן אחרי כל העסקאות שהם עשו, זה חלק מהפירוט שאנחנו מבקשים לראות את כל העסקאות. 100 שנים האלה מכתיבות את עתידה של מדינת ישראל. 100 שנים האלה למעשה לוקחים מאיתנו הרבה מאוד דם תמורת סחורה, אבל 100 שנים האלה הסתיימו עכשיו. כשה100 שנים האלה מסתיימות, מגיע לא צ'רצ'יל, מחליפיו כמובן, הממלכה המאוחדת, וצריכה לסגור את ההסכמים האחרונים. הם טוענים לבעלות, מעשה בעלות. מה זה מעשה בעלות? עד עכשיו הם החזיקו בקרקעות, הם אומרים מאחר וחלפו 100 שנה, ולא היה מי שיבוא ויצעיר שזה שלו, אז אנחנו טוענים למעשה בעלות על קרקעות של ארץ ישראל, אוקיי? עם זה אנחנו צריכים להתמודד. הנה ההסכם, הנה החוזה. אוקיי, אנחנו מדברים ככה, העסקה נעשית ב-29 למרץ 1923, אני לא רוצה שיראו אותי, כאילו, אני רוצה שיראו את זה. העסקה מתבצעת ב-29 למרץ 1923, צ'רצ'יל חותם על החוזה עם הערבים בפלסטינה. הערבים הם אלה שמסייעים בכל הנושא של הסילוק האוטונומי. מה זה הסילוק האוטונומי? זה טבח באוטונומיים שמבצעים. זה עסקה שנסגרת יחד עם הבריטים. הבריטים מבקשים מהם להוציא את הטורקים מכאן בגלל שהם צריכים להיכנס לשליטה על ארץ ישראל, והבריטים דואגים שהיהודים יספקו להם חשמל ומים חינם למשך 100 שנה. חברים, עסקה שנחתמת, אני לא יודעת אם אי פעם מישהו דיבר עליה, אם אי פעם מישהו הזכיר אותה. חברים, עסקה שחוזה שנחתם, יש את החוזה, אף אחד לא דיבר עליו, הוא נמצא מה שנקרא בתוך תיק של חברת חשמל, היא חברת האם שמקימה, היא למעשה מקימה גם את נכסי הירדן שלוקחים לנו את הירדן, וגם היא מקימה את פלסטין, את ממשלת פלסטין, את הערבים. אוקיי? תרד למטה רגע, עוד 1-5. עכשיו אני רוצה להראות לכם מה קורה איתנו. זה תעודת לידה. כל מי שנולד, שימו לב, כל מי שנולד בארץ ישראל מקבל תעודת לידה. מה אנחנו רואים כאן? אנחנו רואים דבר מדהים. קודם כל, המשקל של העובר זה למעשה מומר בזהב, בכסף. זה הכסף שהם מקבלים על כל עובר ועובר. שימו לב לדבר הזה. אתם רואים? חי, מת. מה אנחנו רואים כאן? אנחנו רואים שהעובר הוא גם חי והוא גם מת. כי אין לי סימון לא על החי ולא על המת. חברים, זה תעודת לידה, מה שנקרא, הכי אותנטית שיכולה להיות מבחורה שהגיעה להתנדב, לסייע לנו בכל זה, כי היא דואגת לילדים שלה, ולא סתם כולם צריכים לדאוג, כי אנחנו באמת בימים הטרופים האלה. הבחורה שהיא המקסימה הזאת שעוזרת לנו מאוד, היא התעקשה, היא הלכה לבית חולים והיא התעקשה לקבל את התעודה, לא רצו לתת לה בהתחלה. תבינו, זה חשיפה של תעודות הביטחון, כמו שהן מוגדרות אצלנו, האינטרס הביטחוני של מדינת ישראל, של אותו תאגיד, אני לא יכולה לקרוא לזה מדינת ישראל, סליחה, של הארגון הפשע שקורא לעצמו מדינת ישראל, בכיבוס מילים. זה ארגון הטרור הכי גדול כן, בעולם. הכי גדול בעולם. חובק עולם בעצם. נכון. אוקיי, עכשיו, מה שקורה, ברגע שאנחנו נולדנו ויש תעודה של חי מת, הם לוקחים את התעודה הזאת נשלחת
המקור שלה זה צילום של תעודה. היא נשלחת לבריטניה, באותו רגע לממלכה המאוחדת, נפתח חשבון קרן, והחשבון, מופקד שם סכום של כסף. איך אנחנו יודעים מה הכסף? לפי המשקל. בסדר? איזה קטע, גרה ברחוב בר כוכבא, אתם יודעים איזה היה בר כוכבא. אוקיי, תרד למה... זה כאילו זהב לפי המשקל. כן. איפה את רואה שכתוב זהב לפי המשקל? לא כתוב. זה כתוב בחוק שלהם, שנקרא. המספר ילוד זה מה זה בעצם? המספר ילוד זה מה? זה המספר של הקרן? המספר ילוד זה המספר שאני מקבלת, זה מספר של הקרן שלהם. אגב, צריך לבדוק את זה, קרן הנאמנות. כנראה שזה ממש החשבון שלה. זה המספר שכולם מחכים לו. בדיוק. היא שאלה אם אנחנו מונפקים בבורסה, אם זה מנפיקים אותנו בבורסה, ודאי. זה ההנפקה, זה הקרן. הבורסה, זה בכל העולם אגב, בכל העולם, ועל זה אני מדברת, ולכן הראיתי לכם את השקף קודם של העסקה שנעשית, שצ'רצ'יל עושה, וזה הפטנט שהם המציאו, שאנחנו מונפקים כסטוקים בבורסה, משנים לנו את מספר הזיהוי, מספר הזיהוי שלנו הופך להיות עם 3 ספרות אחרות שמתחיל ב-0-1, אנחנו כבני אדם, ומספר תעודת הזהות האמצעי כאן, אתם תוכלו לראות את זה, שימו לב שאנחנו מונפקים בכל העולם, מי שמנפיק אותנו זה חברת החשמל שעשתה עסקה עם מדינת ישראל. חברת החשמל זה אותה חברה שראינו שצ'רצ'יל עשה שם את העסקה ל100 שנים הבאות לערבים, שאומרים לך שאת לוקחת משכנתה או שאתם מוציאים את זה כשטר חוב מהקרן, מאותה קרן שלך. ערבים כן, אנחנו פשוט כמו יוסף שנמכר לערבים אותו דבר, נמכרנו לערבים. זאת אומרת, אנחנו לא, אין לנו מדינה. מה פתאום, עכשיו את שמה לב? לא, אבל מבחינה, תסתכלי, הערבים יש להם מדינה, למה אין מדינה? הם בעלי זכויות. הם בעלי זכויות, בגלל זה לנו יש תעודה. הונאה ענקית, חברים. זאת ההונאה פה. בכל מקרה, זה תעודת הלידה, אנחנו מונפקים, ובשלב הזה אני נכנסת פנימה, אנחנו נכנסים בשלב הזה פנימה, ואנחנו מבקשים לפדות את כל הכספים שלנו בחזרה, לקבל את הריבונות שלנו. למה? כי מי שסוחר בנו זה אותו תאגיד של ארגון פשע שקורא לעצמו מדינת ישראל, אותו תאגיד הוא מקבל מדי יום עשרות או אלפים של תעודות כאלה, של תעודות לידה כאלה, שמנפיקים אותם כל עובר שנולד. אגב, לא רק בבית חולים, בכל מקום, בכל מוסד הם כותבים שנולד, יש להם 10 ימים לדווח, כלומר לאמא לדווח, אמא הופכת להיות המודיע של אותו עובר, ומונפקים, מעבירים ופותחים לו קרן, כלומר כולנו הפכנו להיות תאגיד, מה שנקרא, ואנחנו נחשבים למתים עבורם, ואנחנו סחורה, עבודה בים, אבל אנחנו תעודת ביטחון ואינטרס ביטחוני של אותו תאגיד מדינת ישראל. למה? כי עלינו הם לוקחים הלוואות מכל העולם, הם מקבלים הלוואות של מיליונים, ואנחנו משועבדים, הם משעבדים אותנו תמורת אותן הלוואות וכספים שהם לוקחים בבנק העולמי. הערבונות שלהם, בדיוק, הערבון שלהם. לייב. תכנסו לגוגל, תרשמו אינטרס ביטחוני, תרשמו תעודת ביטחון, תראו שזה יצא לכם מתוך הממשלה, ממש ישיבות שמקיימים על זה. אוקיי, הם מקיימים, אני אומרת גם לצופים, כל מי שיכנס בלייב, כולם יכולים להיכנס לאינטרנט, לדוקטור גוגל, או לכל אתר של דפדפן כזה או אחר, תרשמו שם אינטרס ביטחוני, תעודת ביטחון, תוכלו לראות שאנחנו מופיעים כאינטרס ביטחוני של אותו תאגיד שנקרא מדינת ישראל, אוקיי? עכשיו, רק במדינת ישראל? לא, אז היא שאלה שאלה טובה, היא שאלה אם רק במדינת ישראל, לא. הפטנט הזה זה פטנט רשום כפטנט, כתוכנית יצירה אפילו שלהם. זה למעשה, אנחנו פה מדברים על פטנט שהמשיך גם בבריטניה, גם בארצות הברית, גם בעוד מקומות בעולם. לדעתי היום אני לא יודעת להגיד איפה בדיוק עושים בעוד מקומות, לדעתי בכל כך הרבה כבר כולם עושים את זה, כי הם הבינו, הם עלו כולם על הפטנט הזה, שזה למעשה נותן להם את האפשרות באמת לשעבד, אבל בזמנו אם ניקח את אותם זמנים,
אז מי שנולד ברוסיה, אנחנו לא נראה את אותה תעודת לידה. כלומר, זה לא היה, לא ברוסיה, לא במקומות שהם לא היו חלק מאותו הסכם אינטרסים שנחתם עם צ'רצ'יל. בעיקרון, מי שחתם את ההסכם הזה זה בריטניה וארצות הברית, יחד עם הפלסטינאים, חתמו את זה עלינו, עשו את זה עלינו. גם אוסטרליה. אוסטרליה, גם אוסטרליה לדעתי יש שם גם. כן, אני תמיד מעניין הארץ שלנו, כאילו ממש זה. אבל תסתכלו על כל התיקים שמופיעים כאן על המסך, שזה מדהים. זה חלק מהתיקים שהוצאתי, שהצלחתי למשוך אותם. כאן יש לנו את חברת החשמל, את הבורסה חדש, הם מנפיקים אותנו בבורסה, אז אני יכולה לעקוב אחרי הפעילות שהם עושים בבורסה. בארצות הברית בעיקר, שימו לב, ארצות הברית ובריטניה, זה בורסה שהם מנפיקים אותנו, ושם הם נותנים גילוי נאות. כלומר, הם מחויבים לתת גילוי נאות על כל הפעילות, על כל מה שקורה בארץ, וכאן הם דיווחו שבקורונה הם הצליחו להגיע להמתה שלנו, המתה בארץ ישראל של למעלה ממיליון איש כמו סין ואיטליה. הם מדווחים על זה בבורסה, וכאן נותנים לנו מספרים אחרים לגמרי, ואנחנו, אנשים לא יודעים מה קורה, אבל יש כאלה שכן עוקבים, וכן אני רואה שהם מעירים ואומרים שהביטחון של ישראל נמצא כרגע במצב לא טוב, מאוד מסוכן. אם מישהו דיבר על מרוקו, אז כן, מרוקו עוקבת אחרינו גם. כאן זה מילניום, אפשר להיכנס לתיקים, אתה יכול לפתוח רק בשביל להראות איך זה נראה, נכסי הירדן אפרופו גם. אתם רואים, ככה מגיע לי תיק, תפתח אותו לגדול יותר. אתם רואים? זה תיק שנקרא מילניום, מילניום זה בעלת השליטה של החברה לישראל. אתם רואים, עם מילניום השקעות, היא חברה שמחזיקים, כל מה שאני אומרת של מחזיקים זה עופר, משפחת עופר, עידן עופר, שברח מהארץ לפני 3 חודשים, נטשו את המשרדים, הודיעו שהם בורחים, הם מחזיקים גם, הם מחזיקים מילניום יחד עם הממלכה המאוחדת, וזה נקרא חברה שנקראת משט, היא גם נמצאת פה, אבל מילניום היא מחזיקה את החברה, היא בעלת השליטה, היא הגרעין של החברה לישראל, כל האוצרות שלנו נמצאות שם, הם מדווחים לבורסה, שהם מכרו כבר את כל המניות של הממשלה, של כל המניות, של כל האוצרות שלנו מכרו לתושבי חוץ, כי האוצרות לא מעניינים אותם, מעניין אותם הכסף, והם קיבלו כסף והרבה כסף על האוצרות. אגב, ואסור היה להם לעשות, כי יש דברים שאסור היה להם למכור. שאני מקבלת תיק כזה, אני מקבלת אותו עם קרוב, בקירוב למשהו כמו 300 מסמכים, שצריך לשבת מסמך ולנבור ולראות מה היה שם. אני הולכת בדרך כלל לגודל המסמך שהוא גדול, תעלה לגודל רגע ואז תראה מסמכים ממש גדולים למעלה. בואו ניקח משהו שהוא מאוד מעניין. זה מילניום מאוד מעניין, כי במילניום נמכרנו לגרמניה. יש לי את ההסכם שבמילניום, שמילניום חותם עם גרמניה, זה בנק שיושב בלונדון, אבל הוא בנק גרמני. אבל פשוט הוא יושב בלונדון שוב בשביל ההסוואה, ושם הם מבצעים את המחירה שלנו, של ממשלת ישראל לכאורה. חברת החשמל, אם אני אומרת חשוב, זה לא סתם, 1994 זה כנראה אחד מהשעבודים שלנו, סטוקים שמוציאים, ללא הגבלה בסכום, זה תעודת רישום שעבוד, חברת החשמל, תרד למטה, תרד למטה, עוד תרד, סגור, לא נורא, תשאיר אותו, תכף הוא ייסגר, תרד למטה, עוד, אוקיי, בואו תראו איך זה מופיע, תראו ככה ממש מופיע, הנה אתם רואים, תראו איזה יופי, ככה אנחנו מונפקים לבורסה במקרה, לא במקרה, יש לנו את זה, הנפקת אג"ח, אתם רואים בארצות הברית, בערבות, לטובת מדינת ישראל, משרד האוצר עושה את זה, ללא הגבלה בסכום, אנחנו איגרת חוב, אנחנו הופכים להיות איגרת חוב, תסתכלו, הלוואה, מה אנחנו רואים? על סך 290 מיליארד, מה אנחנו רואים פה בעיקר? את הפרי פסוק, כלומר אנחנו נוכל לראות את זה בפרי פסוק, כלומר הם משעבדים אותנו תמורת אותן הלוואות שהם מקבלים. אתם רואים את הפרי פסוק כאן? פרי פסוק? אוקיי, כאן למעשה יש לנו את ההסכם, בכוונה הם עושים אותו גם באנגלית, יש מקרים שגם ההסכם הזה קורה בגרמנית, בשפות שמאוד קשה לעלות אליהם, מה שצריך לעשות במקרה הזה, אני לוקחת את ההסכמים האלה, תרד למטה עוד אקסטי, הם החליפו את כל השמות לאקסטי, אני לוקחת את זה ואז אני ממירה את זה לקובץ ואת הכל אני מתרגמת לעברית שיהיה לנו.
תסתכלו, הם סרקו כאן את ההסכם, זה ההסכם, לונדון היא חלק מההסכם, תמיד לונדון איתנו. אוקיי, ישראל, תרד למטה, יש את המספרים, אבל אני רוצה להראות לכם את התעודה עצמה שיוצאת. אם אני רשמתי חשוב ושמתי לי את זה בצד, זה הסכם שאני אמורה להמיר אותו וממש להפוך אותו לעברית ולהבין מה קורה. בדרך כלל הם גם מתפטרים לאחר מכן, אותו דירקטור שעושה את אותה פעולה, הוא גם מדווח באותו הסכם שהוא מתפטר. זה נקרא מוחז. תראה עוד מה, יש למטה את האנשים. זהו, אוקיי, זה ההסכם, את זה אני אתרגם, אנחנו ננסה, אבל יש עוד הרבה מאוד הסכמים כאלה, תסגור את זה. נראה לכם את התיק שנקרא נכסי הירדן, נכסי הירדן בכלל מגיע לנו, הנה נכסי הירדן, אתה רואה אותו? ויש לנו פה נסח של 800 עמודים גם, אתה רואה את הנסח הזה? תפתח אותו רגע. אוקיי, אתם שמעתם על יובנק? יובנק. בטח. יובנק זה בנק ששייך, יובנק זה בנק ששייך, הוא נפתח ב-1966, מי שפתח אותו זה רוטשילד. אוקיי. יובנק זה בנק, אתם רואים, יובנק היא חברה לנאמנויות בעצם. מה זה נאמנויות? הם נאמנים, תראו, 800 עמודים נסח שאנחנו מונפקים שם. אנחנו רשומים שם, תרד למטה רגע, שייך לרוטשילד אגב. זו חברה לנאמנויות, הבנק הבינלאומי הראשון יושב תחתיו, כל זה, אתם רואים את המספרי זיהוי, כל מספרי הזיהוי שאנחנו רואים זה למעשה, אנחנו תאגידים, זה תאגיד בפני עצמו. אוקיי, יורדים למטה, תראו את השעבודים, אתם רואים? זה בטוחה היא רשימה, ממש יש רשימה שלנו, זה הבטוחה שלהם. בגלל זה תעודת הביטחון. תרד למטה. בקיצור, 800 עמודים, אני ניסיתי למשוך את התיק הזה, זה תיק מאוד חשוב לנו, מאוד חשוב לנו, רוטשילד, דרך התיק הזה, דרך החברה הזאת, חברת נאמנויות, הוא למעשה לקח אותנו ממש ושעיבד אותנו בבנק הזה, זה בנק לנאמנויות. אי אפשר להגיע לתיק, אוריאל הלך לשם פעמיים להוציא אותו, כי הוא כבד, אז באינטרנט הם לא מעבירים אותו, הייתי צריכה לדבר עם היועץ המשפטי שלהם ולשכנע אותו שכן אני צריכה את התיק הזה. אתם רואים אינבנסטק הכללי, הנאמן, שעיבודי באמצעות הנאמן אינבנסטק כללי, חברה לנאמנויות. אתם זוכרים שאמרתי לכם קודם על החברה שקניתי, אינבנטק? זה שלך, רציתי להגיד. ברור. זה שלך, איזה מטונף. ברור. אז יש חברה עולמית שקוראים לה אינבנסטק, כל ההונאות נעשים דרך זה, זו החברה שאני קניתי, השלט שחשבתי. כן, ושם הם, כמו שהם עשו לי, הם עושים את זה כמובן לעוד הרבה תחת החברה. איזה מסלול האמת עשית. איזה מסלול. מדהים לראות את זה. הרי כל הכסף מלכתחילה הוא העולמית נוצרה אחריי? לא, לפניי, הרבה לפניי. לא ידעת שהשם הזה קיים? לא, גם אם לא. את קונה שלד, אני קיבלתי אישור. שימי לב, אני קניתי שלד בורסאי וקיבלתי אישור מבית המשפט המחוזי, מאותו שופט אחר כך שהצהיר שפירק לי את החברות, אורנשטיין, והוא ברח. הוא נתן לי אישור שנקרא אישור לפי סעיף 350, שאני קונה שלד שאין בו שום דבר, אין בו לא נושים, שהוא ריק ואני יכולה כן לצקת את הפעילות שלי בתוך השלד הזה, זה היה שקר. כמובן, הוא כבר העביר לי את הכל והם ישבו שם עדיין, וצריכה לראות ממש מתבצעים שם דיונים, שאני אמורה להיות חלק מאותן דיונים, כי אני הבעלים של אותו זה, והוא מעביר לי, אורנשטיין מעביר את כל הנכסים שלי, את כל הזכויות שלי לאופר שנמצאים שם. תחת האינבנטקס העולמית. הם באמת פושעים. הנה, בני אופר, תסתכלו, כמו בני ישראל, אז הם קראו לעצמם בני אופר. בני כלבים. בוגרי השואה הראשונה. מה רשום למטה? רגע, מגיע או שיגיע? רגע, כואב לי הרגע. מה רשום כאן? טרנס קומפני מניו יורק, נכון? כאילו, תבינו, אנחנו בכלל... ואנחנו לא יודעים, אנחנו עובדים קשה. ואנחנו לא מבינים הנה, אגב, זה הסכם שגם אני תרגמתי אותו כבר. אבל... די זה ממש רק דד. דד, בדיוק.
כן, נו, זה ברור, הם אומרים שאנחנו מתים, כאילו, זה ההסכמים שהם עושים. יש הוצאות להורג, יש לי מסמכים ששמתי שממש הוצאות להורג, הוצאות להורג, זה לראות את זה וזה פשוט לא להאמין. אגב, יכול מאוד להיות שיש לי אותם כאן, אבל זה המצגת הבאה שרציתי להכין עם ההוצאות להורג, כי היא מצגת כבר הרבה יותר קשה לצפייה. לא, תכנס עוד, חשיפה עם בלור, יש פה דברים מדהימים, באמת. הוצאתי דברים טובים. DVB, המרה, בנק גרמניה, דוח שנתי שלהם. רגע, הודעה על מתן הודעה לנושים, המרה, מסך, הרמת מסך, הקצאת מניות. הסכם שותפות מילניום, חשוב גרמניה, אתם רואים? אתה יכול להיכנס, חוק נכסי המדינה, אגב, חוק נכסי המדינה, אתם רואים אותו? גם חוק האוכלוסין הוא טוב, שם רשום על המת והחי שם, זה פשוט מדהים לראות את זה. חוק נכסי המדינה, תשימו לב, כן, תראה לרגע למטה, מה הפירוש של ישראל? ישראל, השטח בו חל משפט מדינת ישראל. אתם מבינים מה זה אומר? עוד הפעם, מה? ישראל, מה הפירוש של ישראל עבורם? אנחנו, הרי ישראל, מה אנחנו? אנחנו, איך קיבלנו את השם הזה? דרך יעקב, נכון? יעקב שקראו לו ישראל, הוא קרא לו ישר אל, השר ולכן הוא אמרו ארץ ישראל, אבל זה לא, ישראל זה השטח שבה, הפירוש שלו מבחינתם זה השטח, בו חל משפט מדינת ישראל. מה זה משפט מדינת ישראל? זו בריטניה שהיא סגרה את כל עולם המשפט כאן של מדינת ישראל, על הדין, אנחנו בדין שלהם, אוקיי? תראו, זה שלנו, כן? ב-1951 זה יוצא. תסגור את זה רגע, יש פה עוד הרבה, אבל... המשפט לא ברור בכלל. לי זה ברור, כי אני מכירה את כל המסמכים מסביב, אז מאוד פשוט לאחר המרה. זה משהו שיכול להשתנות. ואף לא אחד מהם חוקי. לא, משפט מדינת ישראל זה לא משהו שיכול להשתנות לפי המשפט, זה יש מה שנקרא, אתם זוכרים בהתחלה שהראיתי לכם שנסגרה עסקה עם האוטונומיים, בריטניה, נכון? אז זה היה הסכם אינטרסים שאנחנו לא ידענו עליו לפני 100 שנה, במרץ. אז בהסכם הזה נקבע שהמשפט, כל נושא המשפט, יעבור לבריטניה ולכן הם מקבלים את השטח, וזה השטח שישראל פירושו, המקום שחל בו המשפט של מדינת ישראל. מה זה מדינה? זה המקום של הדין, איפה שיש לנו מנדט בריטי, רק אז אפשר לקרוא לזה מדינה. אתם רואים, מה-15 במאי 1948, כל הנכסים, גם אם קניתם נכס במיליונים ונראה לכם שאתם קיבלתם עליו בעלות, אז לא, זה הכל שייך לאותו תאגיד מדינה, כל עוד אנחנו נמצאים במה שנקרא מצב חירום. מצב חירום. אנחנו כל הזמן במצב חירום, הם רצו רק להזכיר לנו בקורונה שאנחנו שוב נמצאים במצב חירום, אז כל הנכסים שייכים להם. אז שהם אומרים... חשבונות לבנק, אותו דבר. הכל שייך אליהם. הממשלה רשאית בשביל המדינה, שימו לב, כמו שאמרתי לכם, כל דבר שאנחנו נראה אותם, אנחנו נראה מדינת ישראל שהיא מגיעה בשם ממשלת ישראל. למה בשם ממשלת ישראל? למה מדינת ישראל לא יכולה להגיע בשם עצמה? למה היא צריכה את הממשלה? למה היא צריכה לאחוז או לינוק זכויות מממשלת ישראל? ממשלת ישראל, אנחנו יודעים שהיא הנבחרים של העם, נכון? הנבחרים של הריבון לכאורה. בחיים לא היה. אוקיי. בחיים לא. בחיים לא היה, אבל נכון, זה חלק מהפטנטים, רגע, זה חלק מהפטנט. שרים ממונים. לגמרי, אבל מדינת ישראל אין לה ישות משפטית, היא לא קיימת. למה אין לה ישות משפטית? כי זה תאגיד של ארגון פשע שאגב הוא לא נפתח כאן בכלל, הוא נפתח בחול. כלומר, אין דבר כזה שנקרא מדינת ישראל, הוא לא קיים. בפורטו ריקו זה רשום? הוא לא קיים, בפורטו ריקו זה לא משהו ששייך אלינו. כלומר, מדינת ישראל זה פיקציה, זה משהו שהוא לא קיים. זה תאגיד שנפתח בחול, וקראו לו מדינת ישראל, כמו שלקחתי חברה, קראתי לה אור סיטי, אז הם קראו לזה מדינת ישראל. אוקיי? זה 7500002, זה מספר של תאגיד לא שלנו, שלנו מתחיל מ-500, זה רשויות הממשלה, 51, גם אנחנו נראה הרבה חברות שהן פרטיות ב-51, 51 זה חברות פרטיות, 52 זה חברות ציבוריות, אוקיי? מה הם עושים? כל הנכסים, הממשלה רשאית בשביל המדינה, רק תגידו מי זו המדינה,
אנחנו יודעים שישראל זה המקום שחל בו המשפט של מדינת ישראל. מי זו המדינה? רשאית בשביל המדינה לרכוש נכסים המצויים בישראל ומחוץ לה, בדרך של קניין, חליפים, להשכיר אותם, לחכרם, לקבל זכויות. הכל, בין אם מדובר בנכסים אחרים המצויים בישראל או מחוץ לה, להעבירם בדרך אחרת, להשכירם. כלומר, כל דבר אנחנו רואים שהממשלה בשם המדינה. אם אני מחר אלך לחבר כנסת או לשר שהוא חלק מהממשלה, נכון, אני אגיד לו, תגיד לי, יש לי שאלה אליך, אני מראה לך עכשיו מסמך. עסקה שעשתה ממשלת ישראל בשם מדינת ישראל, כלומר מי שעשה את העסקה בפועל זו המדינה, נכון? בשם שלכם. האם אתה יכול לאשר לי ולחתום לי כאן שזו עסקה שאתם עשיתם, אתם ביצעתם, הממשלה, יש לי אישור ממשלה, כלומר בשביל לבצע כזו פעולה של מדינה שעושה בשם ממשלה, צריך להיות אישור, נכון? אישור ממשלה, חתום. האם אתם עשיתם, האם אתם יודעים? אני לא יודעת להגיד לכם. הם לא יודעים, לדעתי הם בעצמם לא יודעים. הם בעצמם לא יודעים. מה מעמד הערבים לעומתנו בחוקים האלה? הערבים? החוקים האלה חלים עליהם? אני לא יודעת, שאלה טובה. יש לך שאלות נהדרות. הנכסים שלהם, הבתים שלהם, צריך לקחת שייכים אותם. להם. כמו אצל כולם, הם עקצו את כל העולם, זה לא קשור, זה כל העולם. האדמות הערביות, האדמות של הערבים. הם הבעלים של הקרקע, אבל מבחינת. הם הבעלים? כן, כן. תיכנס לחוק, יש חוק שנקרא חוק הפספורטים. מה זה? אז זאת אומרת, כן. האדמות של 1978. האדמות לא של אף אחד. זאת אומרת של הממשלה, של הבריטים, לדעת של מי, של הקב"א, של הזרים. לא חושבת איזה שמות יש להם כבר. 1978. אגב, אתה יודע איך הם משתלטים על ארץ ישראל? עופר זה השתלטות אחרת. עופר, מה שהם עושים, בזמנו יוצא חוק שנקרא עידוד משקיעי הון, לעודד משקיעים לבוא ולקנות פה נכסים בארץ. בן גוריון עושה את החוק הזה. ואפשר הכל לעשות עם בולים, עם מס שנקרא מס בולים. הם משלמים מס בולים 100 שקלים, והם מקבלים מניות של חברות, וככה הם מצליחים להשתלט. הם קונים ספינות. מי חותם על הספינה? מדינת ישראל. בנק ישראל יש לו מספר, זה תעודת הזהות של עופר. כאילו יש כאן דברים שהם בלתי נתפסים. למה שמדינה תיתן ערבות על ספינה שקונה עופר? מה הקשר? למה היא צריכה לתת למדינה אחרת, לגרמניה, ערבות על ספינה שעופר קונה? והרי זו ספינה פרטית. יש מה שנקרא, חברה שנקראת, קוראים לה צים. צים. וגם אברגרין. אברגרין, ויש יש חברה של בנק ספנות. אתה יודע שזה של צים? אגב, צים אלה שמדווחים לפני 3 חודשים שהם בורחים מכאן. כן. כן, הם שותפים. הם לדעתי לא מזמן. כן, אבל לפני 3 חודשים יוצא המנכ"ל שלהם, ואיפה אנחנו מכירים את אותה שיטה לברוח? מה רצית, מניות נסח? רגע, איפה אנחנו מכירים את השיטה של לברוח מהר, לפני שקורה משהו? במגדלי התאומים. 911 בטח. מגדלי התאומים. לפני הפיצוץ. 3 שבועות לפני הפיצוץ במגדלי התאומים יוצאים צים שמחזיקים שם. מחזיקים, משרד עצום, הם סוחרים קבועים שלהם. 3 שבועות לפני כניסה במגדל התאומים, ההתרסקות שלהם, צים בורחים כל עוד נפשם מהמגדל. אנחנו רואים את זה כאן עכשיו, קורה לנו מתחת לזה, מוציאים, וזה יוצא לתקשורת. יוצא לתקשורת הודעה שהמנכ"ל של צים מודיע ומדווח שהם עוזבים את המשרדים, הם הולכים לחול, הם מאוד מודאגים. הם כותבים שמאוד מודאגים מהמצב המדיני, מכל מה שקורה בישראל. אנחנו רואים פתיחתה של מלחמה, כלומר, אנחנו רואים למה הם בורחים, למה הכתובות שלהם כבר בחול, הם לא בארץ, ואנחנו נשארים כמה, אגב הם בנו גם מנהרות, כן, שלא יהיה לנו טעויות, יש מנהרה גם בבריטניה, גם בספרד וגם כאן. אני יודעת על מנהרה שיושבת, דיווח על זה אגב בזמנו סמי עופר, שהוא הקים בבית החולים בחיפה. בית החולים בחיפה. משם הם מעבירים
משם הם מעבירים את ה... לטורקיה ולכל אירופה. אוקיי. ילדים חיים יש לנו את סוריה שהם פתחו שם. ילדים חיים ומתים. ילדים חיים ומתים, יש סחר בילדים, הם לוקחים דרך הספינה ביצים, הם לוקחים מאות, אם לא אלפים של ילדים שמעבירים אותם לאמריקה, הם עושים על זה בכל מכולה. כל ילד שווה $70,000 לפחות. בסחר הראשון. בסחר הראשון. וכאן אנחנו למעשה רואים את הסחר בילדים שלנו, הם משלמים על זה פיצויים אחר כך בשביל להשתיק את המשפחות. מי שיכנס להחלטות של הכנסת ולדיונים של הכנסת, יש לי את הפרוטוקולים, נוכל להראות את זה גם, שהם מדברים על זה שהיום הם התחילו כבר לעשות תשלומים, לשלם לילדי תימן. למה משלמים פיצויים לילדי תימן? למשפחות של ילדי תימן, כי הם רוצים להשתיק אותם, אוקיי? כלומר, יש סחר שמתבצע, יש שעבודים, יש למעשה כספים שמתקבלים, הכל קורה, המחלות, הם מפתחים, יש להם חברה שנקראת XTL, אוקיי? היא חברה גם עולמית, היא מוחזקת, גם אינבנטק מחזיקה בה. יש אותה בקלסרים. יש אותה בקלסרים, יש אותה גם כאן, משהו מפחיד, הם מכניסים לתוך, הם רושמים שם חיידקים לתוך בתי החולים של טיפול נמרץ, הם מכניסים חיידקים, הם פיתחו שם את הסרטן, חברים, סרטן, אם אנחנו רוצים לדעת מאיפה זה מגיע, כל המחלות. איזה שנה את יודעת שזה נפתח? אני לא זוכרת את השנה, אבל זו חברה שעמדה כבר לקראת חיסול, הם פיתחו את הפוליו, יש לי מסמכים שמראים את הפוליו שהם מפתחים אותם, הם למעשה פיתחו נוגדנים אנושיים, זה הדבר האחרון שעכשיו ראינו, היא הראתה לי את זה גם, ראית נוגדנים אנושיים, XTL, כן, וזה לא יאומן, אני מחייכת לא בגלל שזה מצחיק אותי. צריך להבין שאנחנו הטרף שלהם הם טורפי אדם. נכון, אף בגלל אחד שזה לא ידע מה עצוב. זה נאצים. נאצים זה non-humans מבחינה ביולוגית. נכון. עשו סקנינג להילרי. וכל הזה כחול, אוקיי. אין להם דם אדום אפילו. מה עלינו לעשות, חברים? אני הולכת לתכלית עכשיו, אחרי שאנחנו מבינים שיש כאן ארגון פשיעה, מי שעדיין לא באמת הבין עד כמה ארגון הפשיעה הזה שקוראים לו תאגיד, המאפיה הכזרית. המאפיה הכזרית, נקרא לה מאפיה, תאגיד המאפיה הכזרית שיושבת כאן ומנהלת אותנו ורוצחת אותנו מדי יום, אז צריך להבין ולהכיר את האויב. חברים, אם אנחנו לא יודעים, ידע זה כוח. אם אין לי את הידע, אז אני לא יודע מי האויב שלי, אני לא יודע איך להתמודד מולו. ולכן אני מבקשת מכולם, באמת, אנחנו נמצאים בימים ימים, אני קוראת להם, לקום להתנער ככה מאפר, תקומו תתנערו, אנחנו עד עכשיו היינו בני עבדים, ממש עבדים לפושעים שלקחו את מה ששייך לנו, והכל דרך הונאה וחיבוס מילים, הרבה חיבוס מילים, וככה הם למעשה השתלטו עלינו. אז להתעורר, כולם צריכים להתעורר וכולם להתחבר. מי שעכשיו רואה אותי דרך השידורים ומכיר את אותן חברים שלנו, הן ישראלית, נעמה מהממת, כולם שיש להם חברים, דניאל שהצטרף אלינו, יש להם חברים להתחבר לקבוצות שלנו, להתחבר אלינו, זה הזמן. אין אחד שזה לא נוגע לו. ודאי, זה לכולם. אין אדם בעולם שזה לא נוגע לו. לכולם. ואל תשכחו שאתם מחר בבוקר מתעוררים, בבוקר יום, ואתם אומרים, יש לי את העבודה ואני צריך להשיג את הכסף לשכר דירה, ואין מה לעשות, ואנחנו מכירים את כל הסיפורים. הם מדפיסים את הכסף, אז אין לאנשים כסף. יפה, אתם צריכים להבין שמי שצריך לעבוד, זה הם, זה לא אנחנו, כי אנחנו זה שלנו. אנחנו משלמים על משהו שהוא שלנו. תחשבו איזה אבסורד, זה גם רצחת, גם ירשת. גם לקחו לנו את מה ששלנו, ונתנו את מה ששלנו, לקחו את זה אליהם, מיסים, כל מה שאתם משלמים זה אליהם, וזה שלנו, אנחנו פשוט צריכים להחזיר את זה. את היתר מדינה, שהם קוראים לזה היתר מדינה, את אותו היתר מדינה, הם כותבים לעצמם את זה, ותבדקו את מה שאני אומרת, בתקנון של כימיקלים לישראל, תקנון של חברה פרטית, שהם קיבלו היתר מדינה, ממי הם קיבלו, איך חברה פרטית יכולה לקבל היתר למדינה, אני יודעת מה זה היתר לבניין שלוקח שנים, היתר מדינה, אנחנו מדברים כאן על הונאה ענקית. כימיקלים לישראל כימיקלים, ודאי. כימיקלים לישראל זו חברה ששותפה אגב בכל הנושא של הקורונה,
ויש פה הרבה דם. סטודנטים על החיסונים ועל ה-PCR. אז כמובן לא לשלם, אני חוזרת ואומרת, לא לשלם לכל התאגידים האלה. תאגיד לא יכול להתקשר עם אדם באשר הוא אדם. תאגיד יכול להתקשר עם תאגיד, ראינו את תעודת הלידה מקודם, זה התאגיד שלנו, כל אחד ואחד, ושאתם מגיעים לבתי המשפט ומזהים אתכם, מזהים לא אתכם, את התאגיד, את מספר התאגיד שלכם, זה המספר שנותנים לכל אחד ואחד, זה התאגיד שמת, כלומר, ולא לפחד להגיד, לבקש רק דבר אחד, אם בסופו של דבר אתם באים ואומרים, יש כאלה שאומרים, אבל אני מפחד, אבל אני צריך, יוציאו אותי מהבית או יוציאו אותי, או שינתקו לי את החשמל. יש חוק שאסור להם לנתק אותנו מחשמל גם אם לא משלמים. כל מה שאתם צריכים לדרוש זה הסכם, תמיד תזכרו את זה. הדבר היחיד שיכול לקשור ביניכם לבין אדם נוסף, זה יש את חוק החוזים, זה רק הסכם. ההסכם יכול להיות בין אדם לאדם, הוא לא יכול להיות בין תאגיד לאדם. אוקיי, אנחנו נבראים, אני תמיד לוקחת דוגמה את הכלב שלי, הנה ששוכב כאן, עכשיו הוא יעבור באור אדום, האם שוטר יכול לעצור אותו ולתת לו קנס? לא, למה? כי הוא נברא של הבורא והוא לא תאגיד, אנחנו תאגידים, ולכן הם מטילים עלינו חובות וזכויות שלא אמורות להיות שלנו, אוקיי? אנחנו לא אמורים לשלם, זה שלנו. זה שלנו, זה כתוב בספר התורה ברחל בתך הקטנה בגדול. תראו שכתוב שהשם ידע שזה מה שהולך להיות, והוא כתב שהארץ הזאת ניתנה לזרעי יעקב. יעקב ישראל, אפרופו, זה הישראל שלנו, זה שלנו. השטח הזה הוא לא של הבריטים והוא לא של הגרמנים, ואנחנו לא אמורים לשלם לאף אחד על השטח הזה, חוץ מרק להודות לקדוש ברוך הוא על השטח שהוא נתן לנו, ואנחנו, למה קוראים לנו עבריים? בדיוק חשבתי על זה. יש לנו את אברהם אבינו שאמרו שהוא עברי. למה עברי? הרי אנחנו לא נולדנו כאן, אברהם אבינו לא נולד כאן, הוא יצא מעיראק והוא אמר לך לך לארצך אשר אני נותן לך. הוא ראה, אברהם אבינו ראה מה שאף אחד לא ראה, הוא ראה מהעבר אחד וכולם היו מהעבר השני, ולכן אנחנו עבריים, אנחנו האחד וכל יתר האומות מהעבר השני, אנחנו היחידים מכל אומות העולם, מכל המדינות, מכל הארצות שקיבלנו את הארץ הזאת, ולכן אנחנו עבריים, אנחנו מעבר אחד וכל היתר מהעבר השני, ולכן אנחנו צריכים לעמוד על כך ולדרוש לקבל את מה ששלנו חזרה, ויפה שעה אחת קודם, כי הם מנסים עכשיו לטעון למעשה בעלות של 100 שנה אחורנית. מי מהם חי? אני הולכת, אנחנו הולכים לממלכה המאוחדת וגם לאום, יש לנו 192 מדינות במגילת האום שכולם חתומים על זה. כתוב שם, הסעיף הראשון של המגילה קובע שברגע שיש רצח עם ויש לנו רצח עם, הם מחויבים כולם לפעול ולשתף פעולה, ולשם פנינו מועדות. הבעיה היא שגם האום שייך להם. אבל אני לא פונה לאום, אבל שימי לב, האום לא פקטור מבחינתי. למה? כי יש לי 192 מדינות ויש להם התחייבות. כל ה-192 מדינות התחייבו לדווח לכולם. הם מנסים ליצור מצב, למה הם עושים את כל הפשעים ומאשימים אותנו? תראו מה קורה באום עם כל ההחלטות שם. הם מאשימים אותנו ברצח העם הפלסטיני. איראן יוצאת לא מזמן והיא אומרת, אנחנו נעמיד את מנהיגי מדינת ישראל, הם הוציאו חוק הזה, על פשעי מלחמה. מי אלה מנהיגי מדינת ישראל? מה קורה כאן? מי זה ישראל בעצם? איזה חיבוש מילים נעשה פה? אנחנו חייבים לדעת להבדיל את ישראל האמיתית שזה אנחנו, את זרעי יעקב לבין הבריטים שהמציאו והתחזו בחיבוש מילים לתאגיד שקוראים לו מדינת ישראל, וזה רק תאגיד של ארגון פשע, שלא נפתח בארץ, נפתח בחול, מוחזק על ידי עופר, אמנון ליאון ואנג'ל. שימו לב, אמנון ליאון שמופיע שם, וזו הפעם הראשונה שאני חושפת את זה, אנחנו יודעים שהוא מופיע אגב עם עופר בכל מקום, הוא סוכן, הוא מרגל, הוא סוכן שמדווח על כל מה שקורה כאן לעולם. איך קוראים לו עוד הפעם? אמנון ליאון. אמנון ליאון? ראינו את זה עכשיו. אני רוצה להודות לכולם באמת, יש לנו באמת הרבה מאוד עבודה. כל מי שיכול לתרום ובאמת לסייע, אנחנו צריכים לצאת למחלקות, להתחיל לעבוד כצוותים.
כמו שהם ככה עשו את זה בסטוקים, הם עושים את זה לאורך שנים, בסטוקים הם משעבדים אותנו, אנחנו צריכים להחזיר לנו את הכל, גם בסטוקים, ולכן אנחנו צריכים צוות מסור, צוות אמיתי, אנשים שעובדים לשם שמיים, מה שנקרא, למען האחים שלהם. שווה ישראל. כן, צוות לשחרר אותנו באמת מהשעבוד הזה. אני כאדם יחיד, קשה מאוד לעשות את העבודה הזאת לבד, יש לי פה צוות נהדר, אנחנו צריכים עוד, אנחנו צריכים להגדיל את הצוותים. אנחנו צריכים בסופו של דבר להחזיר את מה ששלנו אלינו ולצאת מה שנקרא מהשעבוד לחירות, כי אנחנו